עוד הערב אבוא לבקרך בחדרך אצל גברת שפירה העולה לך 200 לירה כי רצית כאן לגור לבדך אם הראה שאצלך יש עוד אור אז אשרוק לך בעשר ברבע תפתחי ובלת נתגנבה לחדרך שבקצה הפרוסדור סטודנטית שנה ראשונה ירוקה נפחדת כפרח אבל אצלי ה-BA כבר בדרך חסרה באנגלית עוד בחינה את תראי שיהיה לנו טוב בחדרך הקטן על שטיח כשהרדיו פתטית ישמיע ונקרא אז את כל בועדו בעיר אקדמאי שב בשקט עוד תאיר את בעלת הבית כבר חצות את ודאי מחכה שאקום ואלך נו טוב בסדר אבל אצלך כוחמים פה בחדר ואצלי אין בכלל עסקה מתחשק לי לשיר שיר קטן סתם פזמון על כבשה ועל תאיש היא מעבר לקיר נו אז מה יש היא חרשת ודאי כמו כולם תראי איך מבלים שתיים פחות עשרה את גנב ואצל לי בשקט זהר שם בלטה חורקת לך בחושך ישר אל תירא אופס נתקלתי בקיר הפרוסדור אם הלכת ולקחת לך כבר חדר לא יכולת עם כניסה מיוחדת מה זה מי זה הדליק את האור